ועכשיו, אני שמח להזמין זמרת גדולה, מירי אלוני! יקירתי, ברוכה הבאה. תודה רבה. קודם כל ברכות על, על שני האלבומים החדשים, אנחנו נדבר עליהם בהמשך. אבל אני רוצה להחזיר אותך קצת לילדות. גדלת בגבעתיים. נכון. ובאמת שהשכנה שלך הייתה עיראקית. מה את זוכרת ממנה? קראו לה תופחה. והיא לא... דווקא זה שם אנגלי. כן. תופחה. ולא היו לה חיים טובים עם בעלה כל כך, אז כל בוקר הייתה באה להתלונן אצלי על בעלה. וכל בוקר זה היה אותו ריטואל. קלי בעלי, קומי קומי נעשה חיים. קלתי לו, מה, אני מכונה? קלי, אין דבר, בעדיין הלך נשתי שוקו, מוקו, קפה אלסקה, וככה וככה. קלתי לו, לא, הוא בעשה לי כוח. חוץ מזה, בלערב אתה רב איתי ובלבוקר אתה רוצה לשכב איתי? אמר לי, נכון, אנחנו רבנו, אבל למה הוא אשם? מירי, את שרה שנים, מי אז להקת הנחל? אתה לא יודע איזה שיר היא הכי אהבה. איזה? כולם קוראים לי מותיק, מותיק, מותיק. לא מכיר את השיר הזה. כולם קוראים לי מותיק, מותיק, מותיק? כן. שיר האידיוטי? זה היה של... בדיוק. הבנתי שהפעם היחידה... ששכחת מילים על הבמה, זה היה כשאריק שרון היה בקהל. לא, זה לא הייתה הפעם היחידה, אבל זה אחת הפעמים, כן? הזכורות לי בטראומה, כי זה היה טראומה של הזמרים, לשכוח מילים. כן. זה היה לפני כמה שנים טובות, היו קצינים גבוהים בקהל, ושרתי את לשיר זה כמו להיות ירדן. שיר, שני, אין, מה זה? יודעת המילים? אין דבר כזה. ארבע בבוקר אני מאיר אותך, את שרה אותו. חופשי. פתאום, בית שלישי, טאק, בלק אאוט, מה שנקרא. לא זוכרת כלום, וברגעים כאלה החוכמה היא זה לשתף את הקהל במבוכה שלך. כי אחרת הם מרגישים נורא לא נעים בשבילך, והם הולכים למות בשבילך. אז אני אומרת, יו, חבר'ה, שכחתי את המילים, לא יודעת איך זה קרה לי בשיר הזה, איך זה יכול להיות. ותוך כדי דיבור, אני רואה את אריק בשורה שלישית, רביעית, יושב שמה. אז אני אומרת, אני מחליטה להתלבש עליו, זו השיטה הכי טובה. אני אומרת לו, אריק, זה הכל בגללך. אתה מסתכל עליי מבט כזה, אני לא יכולה, אתה מבלבל אותי, וזה שכחתי את המילים. מה את רוצה? כולה רציתי לנשנש משהו. תוך כדי זה נזכרתי במילים, אמרתי לו, טוב, את הבית השלישי אני מקדישה לאריק שרון. רק שכחתי את המשמעות, אתה יודע מה המילים שמה? מה? סופך לגבוה כמו ירדן. חס וחלילה, נאחל לו בריאות ואריכות ימים. בריאות ואריכות ימים. גרת בשלוש שנים האחרונות בגרמניה, איך ההומור של הגרמנים? אל תשאל, הם, הגרמנים נורא מסודרים, הכל נורא מאורגן, אז כשאתה הולך לספר בדיחה... צריך להסביר אותה. אתה צריך להודיע להם, לא רק להודיע שעכשיו זה בא בדיחה. מה, איזה, איזה, איזה ז'קן? פירפס זה שמענה? כן, לויץ, וויץ. הוויץ. הוויץ. כן. אבל הם דווקא יש להם יופי של הומור. ברגע שהם מאורגנים על בדיחה, אז הם קולטים את ההומור שלך. זאת אומרת, צריכים להכין אותם יומיים מראש, שהם מספרים בדיחה. הם גם אוהבים את הבדיחות עליהם. אני הייתי יורדת עליהם בבדיחות. דוגמה? כן. בתקופת הגיליוטינה בצרפת, היו נידונו למוות באותו יום שלושה. אחד צרפתי, אחד רוסי וגרמני. לא יודעים איך זה קרה לגרמני, אבל קרה. הראשון הצרפתי אומרים לו, מקס, מה אתה רוצה משאלה האחרונה לפני שאנחנו מורידים עליך את הסכין של הגיליוטינה? הוא אומר, בקבוק יין, טוב? לוגם את היין, שם את הראש על הסדן, הסכין יורדת, מילימטר לפני הצוואר נעצרת, הבן אדם הרוויח את חייו, לא חשוב, הוא רוצה הכי גדול. הרוסי, איוון, מה אתה רוצה? הוא רוצה וודקה לשתות, נותנים לו את הוודקה, שם את הראש על הסדן, הסכין יורדת, מילימטר, משהו התקלקל, הבן אדם הרוויח את חייו. מגיעים לגרמני, אומרים לו, אז מה אתה מבקש לפני שאנחנו הורגים אותך? אז הוא אומר, קודם כל שיתקנו את הגיליוטינה הזאת. החודש ראו אור שני אלבומים שלך. שני אלבומים שלך. יש, יש. ספרי לי עליהם קצת.
אוקיי, אז הראשון הזה, האדום האדום הזה, כן. זה שני קאברים לשני שירים ותיקים מאוד שלי, שהתחלתי איתם את הקריירה. הם היו מוזיקה שהבטאה סדרת טלוויזיה ישראלית ראשונה. אחד מהם זה הבלד הלכת באו שלומיק, בגרסת דנס, שאפשר יהיה לרקוד אותו בדיסקוטקים. יפה. השנייה זה בגרסת אמביאנט, להיות לבד, ועשינו את זה בטרק הפקות של דודי לוין. הדיסק השני? והדיסק השני זה קונצרט שעשיתי בברלין, לפני שנה בערך. זה היה ערב שסיים פסטיבל שאנסון צרפתי, ברלינאי, סליחה. ואני פשוט הופעתי שם בערב האחרון, זה היה שבוע ימים, ואני עשיתי את הערב האחרון, כולו היה קונצרט שלי. וזה הקונצרט. יקירתי, אני מאחל לך הצלחה גדולה כאן בארץ, ושמחתי מאוד שבאת, ואנחנו נראות אותך בהמשך במחוזת נפלאה. תודה רבה למיגל.